מחיר המים, מחיר הקרקעות, תשומות וכו'. ובצד השני, יש לנו ריכוזיות שבעצם מייצרת חוסר איזון, או כושר מיקוח לא הגיוני של הרשתות כלפי החקלאים, ואז במצב שבו אנחנו כבר מצליחים, אחרי נגיד מאבק של 5 שנים על מחיר המים, או מחיר תשומות כאלו ואחרות, אנחנו מצליחים להוזיל את התשומות לחקלאי ב2 שקל, אז לאור הריכוזיות במשק, כל מה שעשינו זה יצרנו לרשתות אפשרות לקחת עוד 2 שקל מהחקלאי. ולכן המסקנה היא שבמשק ריכוזי אנחנו בעצם לא מצליחים לפתור בעיות לחקלאים, אם אנחנו לא מתעסקים גם בריכוזיות. ומהדבר הזה ברחנו, ואנחנו מהסיפור של הריכוזיות לא יכולים להמשיך יותר לגרוע. עכשיו תראו, מבחינתי האתגרים הגדולים של החקלאות הישראלית הם 4. 1, טיפול בריכוזיות במשק. אי אפשר לברוח מזה כמו שאמרתי מקודם, אי אפשר להימנע מזה. המדינה נכשלה בדבר הזה כבר 15 שנה, ואם אנחנו לא נחליט שאנחנו באומץ מתמודדים עם הסוגיה הזאת, אנחנו נמשיך להידרדר. אני רק רוצה להזכיר לכם שבלא מעט תחומים של תשתיות במשק הישראלי, יש כשלים של ריכוזיות, של צווארי בקבוק, זה לא משנה, הכשלים האלה עולים למשק הישראלי הרבה מיליארדים בשנה. המשק הישראלי הכוונה לנו, כמובן, בהקשר של החקלאות וגם לצרכנים. האתגר השני בעיניי זה חיבור הצרכנים לחקלאים, וזה צריך לקרות בשני ממדים. אני מזכיר לכם שבממשלה הקודמת, מבלי להיכנס לפוליטיקה, בממשלה הקודמת מה שקרה לנו, היה לנו שר חקלאות, שפשוט עשה חשבון פוליטי פשוט. הוא כנראה איכשהו נקלע למשרד החקלאות, אני לא בטוח שהוא רצה להיקלע לשם, אבל מה שאנחנו הרגשנו זה הוא שם על כף המאזניים מצד אחד 9 מיליון צרכנים, מצד שני סדר גודל של 15,000 חקלאים, והוא עשה לעצמו חשבון פוליטי פשוט, בעיני מי אני עכשיו צריך למצוא חן, ומה אני צריך לעשות כדי למצוא חן. איכשהו מצאנו את עצמנו במצב שבו משרד החקלאות מתהפך על החקלאים, מתהפך על החקלאות הישראלית, ולמצוא חן בעיני הצרכנים. איכשהו נקלענו למצב שבו החקלאות והחקלאים הפכו להיות אויב העם, קמפיינים על הראש לחקלאים. כמובן שהדבר הזה לא עזר לצרכנים, כמובן שלחקלאים ולצרכנים יש את אותו אינטרס, נטפל ונדבר על זה בהמשך. ומה שקרה בעקבות אותה קדנציה קצרה לשמחתי, החקלאות חטפה כהוגן, נזקים היו אדירים, גם הצרכנים חטפו כהוגן, משום שהרפורמה הזאת נכשלה באופן מוחלט, אבל אנחנו חייבים להחזיר את החיבור של הצרכנים לחקלאים, 1, במימד ההזדהות של הצרכנים, במימד הערכי, נדבר על זה בהמשך, ו2, במימד העסקי, גם על זה נדבר בהמשך. אני שם כוכבית, רשתות השיווק בהקשר הזה בהחלט צריכות להתחיל לדאוג, משום שאנחנו צריכים לשנות את המצב שבו הן שולטות במגזר החקלאי בצורה כל כך דרמטית. הדבר השלישי זה מנהיגות. אנחנו, בצד של המגזר החקלאי, המגזר ההתיישבותי, שולחנות הארגונים, יכולים לעשות יותר. אני לא אומר שלא עושים, אני חושב שיש הנהגה מצוינת, אבל תמיד אפשר לעשות עוד. אני חושב שאנחנו לא מסכנים מספיק, לא לוקחים מספיק סיכונים, ואני מצפה שנדע לעשות את זה. אם אנחנו יודעים לסכן את עצמנו, את החיים שלנו ואת החיים של הילדים שלנו, בשביל הערכים שעליהם אנחנו גדלנו, אין ערך מלחמת חרבות ברזל, אז אנחנו צריכים לדעת לסכן גם יותר כסף בשביל להגן על אותם ערכים בדיוק. סגור סוגריים. הדבר הרביעי זה הגברת הייצור החקלאי בישראל, זה אתגר גדול. אני רוצה להגיד לכם כמה מילים על משרד החקלאות הנוכחי, של השר דיכטר.
ההתרשמות לא רק שלי, של הרבה אנשים, שלראשונה מזה הרבה שנים, יש למדינת ישראל משרד חקלאות שעובד בצורה מעולה, בשיתוף פעולה עם החקלאים, מגויס, נותן פתרונות, משקיע הרבה חשיבה, וגם כאן בהקשר של הגברת הייצור, עובדים על הרחבה של תשתיות, על הכשרה של שטחים, נדבר על זה עוד מעט, אבל כשמגיע וצריך להגיד מילה טובה. עכשיו, איך משנים מציאות במדינת ישראל? לשיטתי, האני מאמין שלי, קודם כל צריך לדעת, יש הרבה אנשים טובים בכל קצוות הארץ, אנחנו רואים אותם בכל מקום, אני חושב שהכיתור, אי אפשר לנתק את הדברים מההרצאה הזאת, הכיתור והמריבות והשסע שיש בתוך העם, יוצר בעיות בדרך לקדם המון נושאים שחשובים לנו. ואנחנו צריכים לדעת, וזה גם הדבר השני, להגיע לפשרות ותוכניות עבודה, ולא סתם שמתי כוכבים. אנחנו גם בהקשר שנדבר עליו היום של חוק החקלאות, ועוד כמה דברים, אנחנו לא נצא עם מלוא תאוותנו בידינו, אנחנו נצטרך להגיע לפשרות, והדבר השני, תוכניות עבודה, ניגע בזה בהסכמים הקואליציוניים. אנחנו צריכים לראות בדיוק, לרדת לפרטים ולראות בדיוק מה אנחנו רוצים ומה אנחנו עושים. על פי תוכנית, לא על פי כותרת. יותר מדי כותרות, יותר מדי סיסמאות. מי שרוצה תיכנסו להסכמים הקואליציוניים, יש שם הרבה סיסמאות, הרבה תחומים אגב, לא רק בתחום החקלאות. ואת זה אנחנו צריכים לשנות. אנחנו צריכים לדבר במונחים של תוכניות עבודה, ובמשרד החקלאות יודעים היטב לעשות את זה. שוב פעם, אני מאוד מרוצה, לא רק אני, הרבה אנשים מאוד מרוצים מהתפקוד של המשרד הזה. עכשיו, דבר נוסף, משבר כל כך עמוק בחקלאות הישראלית, לא יכול להיות להמשיך מטופל בפלסטרים. צריך להפסיק את זה, אנחנו לא יכולים כל שנה להתמודד עם איזה צו, עם איזה תקנה, עם איזה החלטה. הגיע הזמן של מדינת ישראל, אחרי 77 שנים, תהיה איזו החלטה ממוסדת, שמעגנת את החקלאות הישראלית, ולוקחת אותה קדימה, ואני מדבר כמובן על חוק חקלאות ראשון למדינת ישראל. עכשיו תראו, ואיזה פלא, במדינת ישראל יש הרבה תשתיות לאומיות. יש לה תחבורה וחינוך, ותשתיות של הגנת סביבה, ובתי משפט, ובתי חולים, כל מה שצריך במדינה מתוקנת יש. רוב מוחלט של התשתיות שלנו מוסדר בחוק. משום שכשיש חוק, יש גם שר שאחראי עליו. אלא מה? בכל מה שקשור לחקלאות, שהיא זאת שנותנת לנו אוכל כל יום, כל היום, אולי התשתית הלאומית מבחינתי, הכי חשובה, חלק מהביטחון הלאומי שלנו, אין חוק. אין חוק חקלאות למדינת ישראל. ולדבר הזה יש משמעויות אדירות. ואותו אנחנו רוצים לתקן. עכשיו, מה עשינו כדי להתחיל לייצר את אותו תהליך של חקיקה? ישבנו גם פה במשרד וגם עם החברים בתנועת ארצי. עשינו עבודת מחקר מאוד גדולה, גם על החקלאות הישראלית, גם על החקלאות בעולם, ויצרנו תשתית, איזשהו שלד של חוק חקלאות. את החוק הזה העברנו לציבור, אני חושב שזה אולי החוק הראשון במדינת ישראל, שהשתמש בחוכמת ההמונים. מספר חודשים החוק הזה בילה ברשתות, קיבלנו המון הערות, המון ביקורת, תיקונים, בעיקר למדנו, תיקנו, והגענו למצב שבעצם החוק הזה נוגע באמת כמעט בכל נקודה בחקלאות הישראלית. אני מקווה שלא החמצנו שום דבר. אתם מוזמנים להיכנס אגב לאתר שלנו, הוא מפורסם שם כל הזמן. אנחנו משתדלים לעדכן את הנוסח האחרון, ובעצם יצרנו מסמך לראשונה מאוד מאוד מקיף, שמגדיר את הצרכים של החקלאות הישראלית בתוך החוק. אני אתן לכם דוגמה קטנה, אני אקריא לכם מסעיף 17 לחוק, שתבינו על מה אנחנו מדברים. תראו, אחת הצרות הכי גדולות,
של החקלאות בשנתיים האחרונות, זה נושא של ביטול מכסים בלי הענקה של תמיכות ישירות כפי שהובטח לנו. בעצם מגיע שר, על פי המצב הנוכחי, הוא בהינף קולמוס, יכול לעשות בחקלאות הרס עצום על ידי ביטול מכסים, ולא שהדברים נבדקו, והדברים לא נבדקו בתקופת השר הקודם. אני אמרתי, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל האמינו לי, דברים בוצעו בצורה לא מספיק מקצועית, ובחוק החדש אנחנו מבקשים שלמשל ביטול מכסים בתחום התוצרת החקלאית יהיה תחת פיקוחו ואחרי התייעצות ואישור של שר החקלאות, ואחרי ששוקלים למשל את ההשפעה של ההפחתה על יוקר המחיה לצרכן, כן? צורך בעברת תמיכות ישירות לחקלאים בהקשר הזה של הפחתת מכסים, פגיעת ההפחתה בענפי החקלאות המקומיים וביכולת ייצור המזון העצמאי של מדינת ישראל. כל הדברים אנחנו מבקשים לשקול לפני שמפחיתים מכס. הצורך בשמירה על פרנסה ראויה לחקלאים המקומיים, היקף הייצור המקומי של התוצרת ביחס להיקף היבוא, וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו מכניסים לחוק, לנוסח עצמו, את מכלול השיקולים שכשמגיע שר אוצר או כל שר אחר לבטל היטלים או לבטל מכסים, הוא יצטרך לשקול את הדברים האלה ולשים אותם על השולחן, ואחר כך לקבל את האישור של שר החקלאות ושל ועדת הכספים, מה שלא קיים לנו היום. והדבר השלישי זה כמובן העבודה בכנסת. אנחנו התחלנו במרוץ מטורף, אנחנו מזיעים הרבה חביב. בין מילואים, בין האפטרים של המילואים, אנחנו עולים לירושלים, יש פה את משה ארציון ידידי, אנחנו לפני כמה שבועות עשינו עוד פעם נגלה כזאת, אנחנו מחברים את חברי הכנסת והשרים למהלך הזה, והמהלך הזה יתבצע. אני מאוד מקווה שהוא יתבצע בממשלה הנוכחית, שיהיה את האומץ לעשות את זה, ואם הוא לא יתבצע בממשלה הנוכחית, הוא יתבצע בזאת שאחריה. ולמדינת ישראל יהיה חוק חקלאות. אמרתי כבר כמה פעמים בעבר, אנחנו נעביר לילדים שלנו מדינה אחרת, משוקמת, מתוקנת. אז מה חשוב בחוק החקלאות הזה? אחד, זה הגדרת החקלאות כתשתית לאומית. אמרתי מקודם, תשתיות לאומיות מעוגנות בחקיקה, יש לזה משמעות אדירה. זה משנה את היחס של המדינה לענף שבו אנחנו עוסקים, אוקיי? ניגע בהמשך, נראה דוגמה. דבר נוסף זה הנושא של העברת סמכויות בתחום גורמי הייצור בחקלאות למשרד החקלאות. אנחנו היום נמצאים במצב שבו גורמי הייצור, קרקע, מים, עובדים וכן הלאה, לא כולם נמצאים במשרד החקלאות. זה מצב לא טוב, זה פחות או יותר כמו לתת לנהג רכב בלי לתת לו את המפתחות. אז אנחנו רוצים לפתור את זה. כמובן שאנחנו מעבירים בחוק סמכויות נוספות למשרד החקלאות, בעיקר סמכויות שעוסקות בפיתוח החקלאות, בהצעדה של הקדימה, לטכנולוגיות הכי חדישות שיש. שוב פעם, מזמין אתכם להיכנס ולראות את החוק אצלנו באתר. מי שרוצה יכול להעביר לי מייל, אני אעביר לו. תראו, נגעתי מקודם בנושא של הגברת הייצור. הנושא של הגברת הייצור הוא תלוי מאוד ביכולת שלנו להגדיר את החקלאות כתשתית לאומית. אנחנו רואים דוגמאות במדינת ישראל למכביר, בעצם כל פעם שהמדינה, אוקיי? כל פעם שהממשלה רוצה לקחת קדימה תחום מסוים, היא מגדירה אותו כתשתית לאומית, מגדירה אותו בחוק. הדבר הזה, תכף ניגע בהמשך, מצטרפות גם תקנות, אבל כשיש חוק והנושא מוגדר כתשתית לאומית, השר יכול לרוץ קדימה. בחקלאות זה לא קיים, בסדר? קחו לדוגמה, חוק לקידום תשתיות לאומיות. אגב, זה חוק שבהסכמים הקואליציוניים האחרונים, הסיעות רצו לקדם אותו, חוק שקודם, חוק שעבר, הבאתי לכם איזשהו ציטוט מדברי ההסבר להצעת החוק הזאת.
אני קורא לכם את מה שבירוק, בין השאר על רקע מחקרים שונים המעידים על הקשר בין רמת התשתיות לבין רמת הפריון במשק. זאת אומרת, זה הנימוק לחוק. המדינה באה ואומרת, יש קשר ישיר בין רמת התשתית לבין רמת הפריון, ולכן אני רוצה לקדם, או אני רוצה להעביר חוק של תשתיות לאומיות. בהמשך כתוב לנו, קידומם של מיזמי התשתית יאפשר להשיג את המטרות האמורות לצורך הגדלת הפריון, להשגת תועלות כלכליות, חברתיות ואורבניות, המשפיעות שוב פעם על רמת החיים של תושבי המדינה. זאת אומרת, גם המדינה רואה את הדברים ככה, המדינה באה ואומרת, בגדול, במילים שלי, אנחנו רוצים להגדיל פריון, לקדם את רווחת החיים, נגדיר תשתית לאומית. עכשיו, בתשתיות לאומיות צריך לדעת, יש גם כשלים. יש לנו בכל מיני סוגים של תשתיות, יש כשלים, והכשלים האלה, אם זה כשלי ריכוזיות, אם זה היעדר תשתית, אם זה כשלי שוק או צווארי בקבוק, עולים לנו הרבה כסף. הרבה כסף, אני מדבר במיליארדים. עשיתי לכם פה רשימה של איזשהו מחקר קצר שעשיתי, אז תסתכלו כמה זה עולה לנו. עכשיו אני אקצר ויקח אתכם, אגב המצגת הזאת מי שרוצה אני אעביר לו אותה, אין בעיה, אני לא שומר אותה לעצמי. מה שאני רוצה לומר, תסתכלו על כל התשתיות האלה, על הבעיות שלהם, כמה מיליארד זה עולה לנו, אבל תלכו לסעיף האחרון, נושא של הגודש בכבישים בגוש דן. זו דוגמה טובה. הגודש בכבישים בגוש דן עולה לנו במדינת ישראל 10 מיליארד ש"ח בשנה. מה עושה המדינה? אוקיי? מחוקקת חוק מטרו, בסדר? אני לא יודע אם כולם בקיאים, כולם מכירים, אבל כשאני מדבר על חוק המטרו, תחשבו ישר שישב לכם פה, מאחורה בראש, חוק החקלאות שלנו, בסדר? אז המדינה מזהה שהגודש בכבישים בגוש דן עולה לה 10 מיליארד ש"ח בשנה, היא אומרת, זה עוד יקפוץ קדימה, אם אני לא אטפל בזה ל-25 מיליארד ש"ח בשנה ב-2040, על כן אני הולכת לעשות רכבת מטרו, על כן אני מחוקקת חוק מטרו, אבל תראו משהו מעניין. העלות המוערכת של הקמת המטרו בתל אביב, עכשיו זה הכל ציטוטים שלי מהחוק, אני לא סופר סתם, בסדר? לא המצאתי שום דבר. העלות המוערכת היא 150 מיליארד ש"ח. אתם זוכרים את עלות הבעיה? עלות הבעיה היא 10 מיליארד ש"ח. עכשיו, זה לא שאני אומר שמישהו ישתגע, ככה מדינה עובד. מזהה בעיה, אומרת, אני הולכת בטווח הקרוב לשים 150 מיליארד, כדי לפתור בעיה שהולכת ומתעצמת. אני חייבת לעצור את זה. שזה מדהים. אז אותו דבר צריך לעשות בחקלאות. אגב, ככה נראית פחות או יותר טבלת הכשלים שלנו בתחום התשתיות הלאומיות. בסדר? תראו את הריכוזיות בתחום הקמעונאות. עכשיו, יכול להיות שהמספרים נעים בטווח של בין 30 ל-60, בין 20 ל-50, אני הגעתי למספרים האלה, האמינו לי, אלו המספרים. העלות של הריכוזיות במשק הקמעונאי למדינת ישראל היא בסדרי גודל מעל העלויות האחרות. עכשיו זה לא סתם, זה בגלל שאנחנו כמובן צורכים מזון כל יום, כל היום, בסדר? אבל יש לנו תשתית שלא הוגדרה כתשתית לאומית עדיין, שעולה לנו הרבה כסף. והמדינה נמנעת לטפל בזה עד היום. אז אנחנו החלטנו שאנחנו מסתערים על זה ואנחנו צריכים לטפל בזה. ומה שאנחנו נצטרך לעשות כדי לטפל בזה, זה החלטת ממשלה שאמורה להפחית את הריכוזיות בתחום התוצרת החקלאית הטרייה. אני מזכיר לכם, יש לנו 3 שחקנים. שחקן אחד זה רשתות השיווק, השחקן השני זה הצרכן, והשחקן השלישי זה החקלאי. וכרגע המצב הקיים הוא שרשתות השיווק מורידות את החקלאים על הברכיים, כי יש להם כוח מיקוח אדיר, בסדר? וקונות מהחקלאי בזול, בסדר? החקלאי במדינת ישראל במקום להרוויח בין 20 ל-40% על התוצרת שלו, בקושי מרוויח היום 10% על התוצרת שלו, והצרכן במדינת ישראל
משלם פי כמה וכמה מהצרכן באירופה ובארצות הברית. עכשיו, כל זה קורה בגלל הרשתות, בסדר? הוא לא קורה בגלל החקלאים, האמינו לי, קחו את זה כאקסיומה. אז אם אלו שלושת השחקנים, מה שאנחנו צריכים במדינת ישראל, זה אחד, להגדיר תשתית לאומית חדשה שנקראת חקלאות, 2, לייצר מצב שבו אנחנו משפרים את המצב של החקלאים והצרכנים במדינת ישראל. אמרנו, אנחנו עושים את זה אחד על ידי הזדהות של הצרכנים עם החקלאים, תכף אני אראה לכם איזה צעד עושים באירופה, ועכשיו אנחנו בממד העסקי, בסדר? אנחנו רוצים להעלות את התפוקה של החקלאי, להוריד את המחיר לצרכן, וששרשרת הערך בין החקלאי לצרכן תהיה נקייה ממתווכים ומרשתות. מדינה יכולה לעשות את זה, לנו קצת יותר קשה. אנחנו חושבים שצריך לקדם דיון שיעסוק בהקמה של תאגיד ממשלתי לשיווק תוצרת חקלאית, שבשלב ראשון, כן, שלב א', התאגיד הזה הוא בבעלות של המדינה וארגוני החקלאים. שלב ב', אחרי שאנחנו מקימים עם המדינה, מרלוגים או רשתות שיווק למחירה של תוצרת חקלאית, המדינה בשלב שלאחר מכן, בשלב ג', יוצאת ומעבירה את המניות שלה בתאגיד לציבור. ובמצב הזה אנחנו מקבלים בעצם לראשונה תאגידים שהבעלות בהם היא של המגזר החקלאי והמגזר הצרכני, בלי מתווכים באמצע. והתאגידים האלה יודעים לשווק תוצרת חקלאית, לשלם לחקלאי את מה שמגיע לו, ולמכור את התוצרת לצרכן, שהוא הבעלים של אותו תאגיד, בזול, במחירים סבירים, ובטח ובטח בלי אינטרס לייקר מחירים, משום שהצרכן הוא הבעלים של אותו תאגיד שמשווק את התוצרת. וזה משהו שקיים במדינות אחרות בעולם, אלא שבעולם הדברים האלה טופלו לפני הרבה שנים, ולא במצב שיש ריכוזיות כל כך גדולה במשק. ולכן כשהקימו את זה, לא היו צריכים התערבות של המדינה. מדינת ישראל נמצאת היום במקום שהריכוזיות שלה לא מאפשרת לטפל בדבר הזה בלי התערבות של המדינה, וכמו שהמדינה יודעת להתערב בהרבה נושאים אחרים, אז הגיע הזמן שהיא תתערב גם בזה, ותכניס את הידיים לאש. הראיתי לכם מקודם, שהעלות של הקמה של רשת המטרו בגוש דן, היא 150 מיליארד, על בעיה של 10 מיליארד. הבעיה פה היא הרבה יותר גדולה למדינת ישראל ולצרכנים, היא סדר גודל של 50 מיליארד שקל, ולהערכתי הטיפול בבעיה, אם ילכו לכיוון שעכשיו דיברנו עליו, לפחות ינהלו עליו שיח והתקדמות הפתרון, זה בכמה מאות מיליונים, בסדר? לא במיליארדים. ואנחנו נכונים לדיון הזה. עכשיו נקודה נוספת. כשיש לנו חוק, וכשיהיה לנו חוק חקלאות, אז כמו כל חוק אחר, אנחנו נהיה במצב שבו שר החקלאות יוכל להתקין תקנות לקדם את מה שיש לנו בתוך חוק החקלאות וליישם אותו. כרגע זה לא קיים. אין חוק, והשר כדי לקדם את הנושאים שקשורים בחקלאות, צריך לתמרן ולעשות שמיניות באוויר בין משרדי ממשלה שונים. הדבר הזה צריך להשתנות, וכך יהיה יותר קל לקדם את המדיניות. זה קיים, כמו שאמרתי לכם, בתשתיות אחרות ובחוקים אחרים. מילה לגבי, סתם דוגמה, גם את זה פרסמנו באתר שלנו, אבל הבאנו דוגמה לתקנות שמוכיחות שאפשר לחבר את המגזר הצרכני למגזר החקלאי ברמת ההזדהות, ברמת הערך. באירופה זה מאוד מקובל שיש גינות קהילתיות בשלטון המקומי, במדינת ישראל זה לא קיים, אבל תארו לעצמכם שנייצר מצב בישראל שבו יהיו תקנות, שעל פיהן הרשות המקומית מקימה גינות קהילתיות לדוגמה, שבהם לכל משפחה יש את הערוגה שלה. עכשיו, הערוגה הזאת לא אמורה לספק את המזון של המשפחה. בסדר? הערוגה הזאת מייצרת מצב שבו יש פתאום חינוך לחקלאות. והמשפחה
מה שנקרא עם הידיים באדמה, והיא מתחילה לאהוב את הצמחים ואת עבודת האדמה, ופתאום אתה תזהה שבדיוק כמו באירופה, יש יותר כבוד לאדמה, וכולם מתחילים לחנך לחקלאות, והדבר הזה גולש גם לבתי הספר. זה מתחיל קודם כל מחיבור והזדהות לערכים של החקלאות במדינת ישראל. בסדר? במקום לנתק את הצרכנים מהחקלאים, צריך לחבר אותם חזרה. וזה עוד צעד. עכשיו, מילה אחרונה לגבי הסכמים קואליציוניים. משום שנגענו בחוק, ונגענו בתקנות, לדוגמה, מה הם צריכות לעשות בחוק, והדבר הנוסף הוא, שאיתו צריך להשלים את המלאכה, זה הסכמים קואליציוניים. את הכל צריך להגן לתוך ההסכמים האלה. תראו, החקלאות בגדול, עד לפני כמה שנים, מעולם לא נכנסה להסכמים הקואליציוניים של מדינת ישראל. ההסכמים האלה נכנסו המון תחומים, מכל וכל, הרבה גחמות של הרבה סיעות, אבל חקלאות לא נכנסה. אני הלכתי קצת אחורה להביא לכם דוגמאות, בממשלה 34 לא רואים את החקלאות, ב-35 לא רואים את החקלאות, בממשלה 36, בממשלת החילופין, לצערנו חווינו את הרפורמה בחקלאות, ובתקופת הרפורמה שכבר הבנו שאנחנו הולכים להיפגע קשות, כבר התחלנו לעבוד על ההסכמים הקואליציוניים של הממשלה הבאה, כדי לנסות ולהכניס לראשונה את החקלאות הישראלית לתוך ההסכמים הקואליציוניים, וראה איזה פלא, מפלגות כמו ש"ס, יהדות התורה, דגל התורה, הציונות הדתית, הבינו, וכמובן הליכוד, שהוא זה שמוביל את הקואליציה, הבינו לראשונה מקום המדינה, שהחקלאות הישראלית חייבת להיכנס להסכמים הקואליציוניים. הדבר הראשון שהוא נקבע, ושדיברנו עליו אז, זה להקפיא את הרפורמה בחקלאות של פורר. הייתה על זה הסכמה מלאה, משום שהתוצאות לא יכלו לבוא, זאת אומרת, הכישלון היה מיידי, והרפורמה הזאת הוקפאה, אבל הוקפאה בייחוד, משום שרוב הדברים כבר נכנסו לתוקף, רוב הגזירות כבר נכנסו לתוקף. הדבר השני היה שכולם רצו לגבש איזשהו מתווה שירפא את החקלאות הישראלית, הדבר הזה לא נעשה, ועל כן אנחנו מתראים כאן היום, אנחנו מתכוונים לעשות אותו. אנחנו מתכוונים בכל הרצינות להעביר את אותו מתווה, כדי שיציג את החקלאות בעשורים הבאים קדימה. ונקודה האחרונה בהקשר הזה, תראו, כשיש פרק חקלאות בהסכמים הקואליציוניים, מבחינתי לפחות זה הישג אדיר. אנחנו עבדנו על זה הרבה, עשינו על זה כנסים, זה הישג אדיר. זה אומר שבבחירות הבאות אנחנו צריכים למלא בתוכן את הפרק הזה. אבל לפחות הנושא עלה. זהו, ופה אנחנו מסיימים. אני רוצה שוב להגיד מילה טובה לכל מי שתומך פה סביב הפרויקט הזה. אני אנסה לפתוח את לשאלות למי שרוצה. רגע. זהו, פתוח. מי שרוצה לשאול שאלות, מוזמן. אני רק אגיד לכם, מילה אחת לסיום, אנחנו עובדים מאוד קשה, ובשיא הכוח שיש לנו, ואנחנו באים בדברים על הפרויקט הזה עם חברי כנסת ושרים, ואני מאוד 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 מקווה שגם בתמיכה של הציבור, וגם בתמיכה של אותם אנשים שאנחנו עובדים איתם, אנחנו נזכה לראות די בקרוב כבר קריאה ראשונה, ובהקשר הזה התמיכה שלכם חשובה לנו, הלחץ חשוב. כן, שאלות עבור. גיל. שומע. קודם כל אני רוצה להגיד לך יישר כוח לך ולצוות המשרד ולכל החברים היקרים שמלווים אותך. אתה בהחלט עושה עבודה חשובה וטובה,
ראינו את זה גם בחוק שבעצם אתה ליווית, חוק לסימון תוצרת ארץ מקור, שהלכת כנגד כל הסיכויים ובסופו של דבר הוא צלח. נכון שיש לנו היום בעיות של משמעת, של אכיפה, של משרד הכלכלה בעצם שלא אוכל את החוק, אבל בהחלט אני חושב שזו בשורה גדולה שהמשרד שלך ליווה. עכשיו אני רוצה קצת לחבר'ה פה שנמצאים, אתה דיברת על הרפורמה של פורר מ-2022, בעצם אחד הנושאים שם ברפורמה היה הורדת המכסים, וראינו בעצם שמכס שהורידו עליו אותו לאפס, למשל, קחו דוגמה את ענף השום, הוא בן לילה נמחק לגמרי. והענף הזה 80% מהיקף הגידול שלו, אני חושב שיש 8,000 דונם, 80% ממנו במדינת ישראל נמחק. עכשיו אני רוצה להגיד לחברים פה, אני רוצה לציין שאנחנו היום נמצאים ברפורמה שנייה. גיל, אתה בטח יודע ובטח מכיר, יש לנו את כל הנושא של ביטול היטלי הסחר עם ארצות הברית. ביבי נתניהו נתן את מילתו לדונלד טראמפ, בעצם את כל התוצרת שנכנסת לארץ להוריד את המכס לאפס. וזה בעצם רפורמה מאוד מאוד קשה, שאנחנו עכשיו עסוקים בכל הכוח בעניין הזה, ואם היא תתממש ולא יהיו פה תמיכות ישירות, וכמו שאמרת, השקעות לטווח ארוך, ומחקר ופיתוח, כי החקלאים שלנו יודעים להשתכלל, ויודעים לייצר גם, אבל הם צריכים כסף להשקעות. אני נותן לכם דוגמה. ברמת הגולן היום עברו לשיטה של קיר פירותי, אני לא יודע מי שמכיר, שהם יודעים מדונם לייצר יותר פרי, יותר איכות, ולהביא עליו פדיון יותר גבוה. אז אני חושב שאם המדינה תעזור בהשקעות, פיתוח, מחקר, ועד וכאשר שזה יצא, החקלאות הישראלית במצב של הורדת המכסים, היא תצטרך את התמיכה הישירה, כי העלויות פה בארץ הן הרבה יותר גבוהות מחו"ל. אם דוגמה, חקלאי בצרפת משלם 45 אגורות לקוב מים, שאנחנו נמצאים בכ2 שקלים, או עובדים במקומות אחרים, אז יש פה הבדלי ייצור מאוד מאוד גדולים. ונקודה מאוד חשובה שנגעת גיל, זה הנושא של פערי התיווך. פערי התיווך, אני חושב שזה הנושא הכי מהותי והכי חשוב היום בכל נושא של שרשרת המזון. אם דוגמה, אני כשמגדל אגס ברמות אבטלי, מוכר את האגסים שלי סדר גודל של כ4 שקלים, ונמכרים ב15 או 16 שקלים, הפער התיווך הוא נוראי, הוא ממש נוראי. ואם אנחנו נדע במסגרת החוק שלך, לחסום את השרשרת הזאת, וככה חקלאי יוכל לקבל תמורה יותר גבוהה, והרשת תוכל למכור יותר זול, אני חושב שאנחנו איפשהו הצלחנו פה לפגוע. ודבר אחרון, גיל, שאני רוצה להגיד לך, זה הנושא של שוק סיטונאי. מועצה אזורית מודיעין היום הקצתה קרקע להקמת שוק סיטונאי חדיש וחדש בשטחי השיפוט שלה ליד האיירפורט סיטי. אני חושב שזה חלק מהמתווה שאנחנו צריכים ללכת, שיש שוק סיטונאי מרכזי שיוכל לקלוט את כל התוצרת החקלאית בארץ. אני זוכר שלפני 25 שנה שהיה השוק בחשמונאים, הסיטונאים היו עובדים על מרווח של 12%, זה הכל. אם הם היו חזירים, הם היו מגיעים ל15%. זאת אומרת, אם נגיע למצב של שוק סיטונאי גדול, מודרני, עם אמצעי גישה ותחבורה מתאימים, אני חושב שזה יוכל לחזק פה את הייצור המקומי. ושוב, יישר כוח ובהצלחה. תודה, תודה. אני יכול להגיד מילה אחת לגבי שוק סיטונאי, אני מסכים כל מה שאמרת, אנחנו מכירים לא מאתמול, אבל מילה אחת לגבי שוק סיטונאי. א', אני מאמין בנושא הזה של השוק הסיטונאי, הוא בטח ובטח ייצר פתרון לנו, למגזר החקלאי. אבל, ופה צריך לשבת לנו איפשהו בראש. יחד עם כל זה שצריך להריץ את הדבר הזה קדימה, צריך לזכור שהשוק הסיטונאי, לפחות להערכתי, לא בטוח יפתור את הבעיות של מדינת ישראל בהקשרים של יוקר המזון, משום שהוא לא פותר את הבעיה לצרכן.
אבל אתה צודק בהקשר הזה, וזה שהוא לא פותר את הבעיה לצרכן, אז הגיע הזמן שמדינת ישראל תפתור את הבעיות של הצרכן, ותעשה את זה באמצעות שוק סיטונאי וטיפול בשרשרת ערך של מהשוק הסיטונאי לצרכן. אז אני תומך. כן, עוד אנשים. ביקורת, שאלות, לתקשורת. צהריים טובים, נעים להכיר, זיו דשא מזיכרון. שאלה, שאלתי גם א', באמת תודה על הפעילות וגם על מה שהצגת, ויש בטח הרבה דברים נוספים. אני רוצה לדעת, אני חושב שני דברים, אחד לגבי הנושא של ערכיות, אתה דיברת נדמה לי בשקף הראשון או השני או השלישי, הנושא של ערך וחזון, אני חושב שהנושא של ערכיות וחיבור לאזרח הישראלי, בעיה של לרתום ציבורים, החקלאות היום זה חלק מהחוסן הלאומי, והשאלה איך אנחנו מייצרים את זה באמת ערך נוסף בכל התהליך שאתה מדבר עליו, כדי לרתום פוליטיקאים בסוף, כמו דיברת על המערך הפוליטי הלאומי והארצי, וראינו את זה גם ביישובי העוטף, את המשמעות של החקלאות, וגם כמובן בצפון, לא נחזור על זה. דבר שני, אולי אני פשוט בא מהמגזר החקלאי הפרטי, אומנם אני לא עושה בחקלאות, אבל אני בא מזיכרון יעקב, ואם ניקח בעיקר אומנם כ7% מקרקעות המדינה זה אדמות טאבו, אבל יש פה סוגיות מאוד, בכל זאת יש פה הרבה מאוד חקלאים שמאוד ותיקים, שכמו שהבעיות החלות על כולם, חלות גם עליהם, הולכים ומצטמצמים, אין דור המשך, בעיות השיווק הרבות וכו', וכאן יש סוגיה הפוכה שאני שם אותה על השולחן, של מחירת קרקעות, וכל נגזר מזה, אני מבין את המשמעות, השאלה אם גם זה ניקח בחשבון, זהו, מה שאני יכול לסייע, אני אשמח בהמשך לדבר ולראות מה אני יכול לסייע. א', תודה זיו. אני חושב ששני הנושאים קשורים בנושא שאיתו פתחת, וזה הנושא של ההזדהות, וההיבט הערכי של הנושא של החקלאות והאדמה, זה שני הנושאים שהעלית, מגיעים מאותו מקום. בוא, אנחנו צריכים להיכנס לנושא הזה מבחינתי בתוכניות מגיל 0, תוכניות חינוך מגיל רך. אני אשמח להתפרץ פה בדלת, אם יורשה לי. יורשה לך. נעים להכיר, אני נחמי, אני מנכ"לית מועצת כפרי הנוער, שהוקמה ממש לאחרונה. יש 46 כפרי נוער במדינת ישראל, עם 20,000 חניכים ותלמידים ובני נוער. רגע מאוד משמעותית של כפרי הנוער היא המשקים החקלאיים. אני חושבת שבהקשר הזה, התפיסה של החינוך החקלאי, כפלטפורמה ליצירה של עתודה, של חבר'ה שרואים את עצמם בסופו של דבר, תופסים את המשימה הזו על כתפיהם, זה נראה לי גם חלק נדבך מאוד חשוב במהלך שאתם מקדמים, וישר כוח. אני אחזור והתפרץ למה שהתפרצה והתחלת להגיד, לעניין של באמת, נקרא לזה הקמפיין, כי בסוף חקלאים זה עם נפלא, עם עובד, עם שמאבד את הקרקע, מחזיק בקרקע, יושב בגבולות, תוצרת, לא מתעסק בקמפיינים. וכדי לייצר את הקמפיין לטובת חקיקה, זאת אומרת שחייב ללוות תהליך של חקיקה, שוב, אני לא יודע מי הגופים שעומדים מאחורי התהליך הזה, אם זה הגופים המיישבים, ואם זה גופים כאלה ואחרים, אני כאן לא אמנה את הרשימה, המגזר העסקי, או התנועה הקיבוצית, או תנועות פשוט, אני שוב לא יודע מי עומד ביחד איתנו בתהליך הזה, לתפיסתי, צריך לבחור איך משבו קמפיין ציבורי רחב, אני מכיר קמפיינים במאבקים אחרים, בנושאים אחרים כמו אסדות הגז או דברים אחרים, אבל נושאים ארציים, ולכן, ואני בא מהשלטון המקומי בעבר, אני חושב שהנושא הזה ממליץ, לראות איך משלבים פה קמפיין נכון, שבעצם רותם את ההעדה הציבורית, ומשפיע גם על הפוליטיקאים, מה לעשות, הם מבצעים את החקיקה בסוף, וגם כמו שאמרת, בהסכמים קואליציוניים, וקמפיינים שליק שתהיינה, מתי שתהיינה בחירות, צריך לראות איך מכינים את הקרקע גם בנושא הזה. תראו, אני אגיד לכם ככה, אחד, לצערי הרב, כרגע אף אחד לא עומד מאחורי הדבר הזה, חוץ מעבדכם הנאמן, משה הרציון שמביט עליי כרגע, והחברים מתנועת ארצי. זה מצד אחד, מהצד השני... איזה תנועה? ארצי? ארצי, כן. מצד שני, אני אומר לכם,
ואני שם את ידי על התנ"ך. חוק חקלאות למדינת ישראל יהיה, גם אם אני אעשה בשנים הקרובות 1,000 ימי מילואים בשנה, אני כרגע עומד על 350 בערך, וגם אם אני אהיה עם שתי ידיים קשורות מאחורי הגב, ויריץ את זה בין אפטר לאפטר. חוק חקלאות, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, יהיה, אוקיי? זה נכון, שקצת קשה לנו לקדם את זה תוך כדי מלחמה ותוך כדי מילואים, אבל אנחנו צריכים אתכם, כל מי שרוצה לעזור, לסייע בדרך כלשהי, אנחנו יותר מנשמח, אתם יודעים איך להגיע אליי, אלינו, אז נשמח לעזרה. זה לשאלתך. לדעתי רצתה לדבר מיכל בן חור מקודם, רצתה לומר משהו. כן, שלום, תודה. אני מיכל, אני אדריכלית נוף, אני באה מהצד המחקרי. אני חוקרת ומלמדת גם בפקולטה לחקלאות, נושאים גם שקשורים לביטחון תזונתי וגידול מזון. ואני רוצה להעיר גם איזושהי נקודה לגבי, כשאנחנו מדברים על דור ההמשך של החקלאים, יש דוגמאות של חקלאות, אגרונומים צעירים, שבאים לעשות חקלאות בחו"ל, והם מגלים שהדרך הנכונה והיעילה וגם רווחית, משום שהעסקים שלהם כבר קיימים יותר מ-15 שנה, מגדלים חקלאות בצורה הידרופונית בתוך העיר. בצורה הידרופונית אנחנו יכולים להגיע לתוצרת פי 30, כמו שירון דיבר על תוצרת, על גידול אנכי, אז פה מדובר אם אנחנו מ-50 דונם בגדש, אנחנו נרוויח, כאילו אנחנו מגדלים ב-1,500 דונם, פי 30, בתוצרת חקלאית הידרופונית. ויש מיזמים שכבר ניסו לעשות את זה בארץ, זה דור ההמשך. כשאנחנו מדברים על שינוי, אנחנו רוצים גם לחשוב איך החקלאות תשנה את פניה, בגלל שבאמת משאבי הקרקע שלנו מצטמצמים. והחקלאות העירונית היא החקלאות שאכן תספק ביטחון תזונתי, כי היא תהיה הכי קרובה למי שרוצה לאכול. החקלאות, לא נצטרך שינוי בכלל של תוצרת, החקלאות תגודל איפה שאנחנו גרים. המיזמים בארץ נכשלים, משום שאין הגדרה של חקלאות עירונית בתב"ע העירונית בעיר. החקלאות העירונית צריכה להיות מוגדרת, צריכה להיות לה איזושהי התייחסות, כי באמת, פה יש מיזמים שמנסים לעשות את זה, והם לא מצליחים, אין להם הם לא יכולים, אי אפשר לעשות על גג של עיר, שבעיר אי אפשר לעשות לחקלאות, היא לא יכולה להיות מסחרית, כי אין לה הגדרה בחוק העירוני. אוקיי, בסדר, א', רשמתי, נלמד, נגענו בזה קצת, כנראה שלא מספיק, אני אשמח אם תשלחי לנו את דעתך בנושא בצורה קצת יותר מפורטת. שמחה, יש גם התייחסויות, יש התייחסויות ספציפיות של מנהל התכנון, שהוא גוף ששייך למשרד האוצר. יש התייחסויות ספציפיות למסמכי מדיניות בנושא הזה. אני אשמח לשתף, בהחלט. אוקיי. עוד מישהו, מישהי? רגע, ציון, יש לנו פה מישהי, כן, שייקה. שייקה, שלום, שמי שי, ואני פה לא יודעת, בת אדם פשוטה, צרכנית של מזון, וככה נתקלתי בהזמנה ושמחתי לראות את היוזמה. שמחתי לשמוע את כל מה שנאמר, ואני ככה מחזקת באמת את הפעולות ואת העשייה. רציתי להעיר, פשוט להציף איזשהו חידוש שנתקלתי בו היום. באוקלהומה עובר בימים אלו חוק שמגדיר מזון כתרופה. Food as medicine. ותקדימית זה כבר קורה בארצות הברית, ובעיניי זו נקודה שחשוב מאוד להביא בחשבון כשהם מתייחסים לשינויים חוקיים בתחום החקלאות. זה רלוונטי מאוד לכל הציבור. אז זהו, רק רציתי ככה לשים את זה, שזה כבר קורה בארצות הברית. תודה, נשמע לי מורכב, אני לא נגד, אני לא מכיר, אני צריך ללמוד את זה, מעניין ומורכב בטוח, אבל תודה. גילי, אני אשמח לשאול שאלת תם. שאלת תם. מי זה התמים?
אני אסם ארום. נסה להבין מה ההבדל בין רשת שיווק בבעלות המדינה שנמכרת לצרכנים וחקלאים, לרשת שופרסל, שיש לה הנפקה בבורסה, וכל אחד רשאי לקנות מניה ולקחת חלק בבעלות שלה. זה די פשוט, יש לך רשת שהיא מורכבת משני בעלים שיש להם אותו אינטרס. אחד זה להוציא את העגבנייה מהאדמה, והשני זה לקבל אותה, וכאשר הראשון, זה החקלאי, רוצה להוציא אותה במחיר שסביר שיוכל לחיות איתו, והשני אומר שהוא איתו באותו הרכב בעלות, הוא אומר, אני מוכן לשלם לך את המחיר הסביר, רק בתנאי שגם אני אשלם מחיר סביר על העגבנייה הזאת. זה שונה באופן מהותי מרשת שיש לה בעל מניות אחד, בעל שליטה לצורך העניין, שהאינטרס שלו הוא לעשות רווח על אותה עגבנייה, הוא גוזר את הרווח לפני שהעגבנייה מגיעה לתאגיד בכלל, משום שבדרך יש לו תאגיד נוסף שיושב על שרשרת הערך, שקונה ממני גילי החקלאי את אותה עגבנייה, ורק אחר כך מעביר אותו לאותה רשת, אוקיי? אז השוני הוא מהותי. שופרסל לציבור רק 30% בלבד. לא, אני אומר, השוני הוא מהותי, יש לך גם שרשרת ערך שהיא רבויה בבעלי אינטרס שהם לא החקלאי ולא הצרכן, וגם כמובן שהרשת עצמה, יש לך שם אינטרס שהוא לא החקלאי ולא הצרכן. תודה. לגמרי שהאינטרס הוא להשיג רווחים ולמכור ביוקר. מקווה שהייתי אסה. משמעית. כן, ארציון. בשמחה. עוד מישהו לסיום? טוב, חברים, שיהיה לנו סוף שבוע שקט. המון תודה לכל מי שהצטרף. אני מאמין שבקרוב אנחנו נעשה עוד איזה זום עדכון, ושיהיו לנו בשורות טובות. שמרו על עצמכם. תודה רבה, תודה רבה. תודה לכם. תודה. תודה רבה. תודה רבה.